אני יכול להגיד לכם שאחד המרכיבים, אחד השיפורים למעשה, החשובים ביותר במכוניות, שיצאנו לגרוטה רלי, מרוץ גרוטאות, אני לא יודע אם אתם יודעים, זה לא הקפיצים, ולא הבולמים, ולא הצמיגים. אנחנו נסענו ברכב שהוא היה לא מוגבע, עם צמיגים רגילים, הדבר הכי שהיה לו זה מגן גחון, אנשים שם באו עם מפלצות ממש, ששיפרו אותם חבל על הזמן, כמובן בהתאם לתקנות. ואני יכול להגיד לכם שמה שלמדתי בסופו של דבר, זה מי שעולה את העלייה, זה זה שיש לו את הכי הרבה נחישות. ודיברנו על זה שם הרבה. זה שלא עוזב את הגז, זה שיודע לאן לכוון, זה שעושה את התכנון המקדים הנכון, בסופו של דבר, הנחישות היא מה שגרמה לאנשים להצליח שם. יכלתם לראות שם צוותים שהיו אנדרדוג, הרכב שאמרו הם בחיים לא יגמרו את המסלול, והם דווקא סיימו בין הראשונים, לעומת אחרים שבאו עם רכבים הרבה יותר משופצרים ונתקעו. כי בסופו של דבר, בדיוק כמו בחיים, מסתבר שגם בשטח וגם בגרוטה רלי, מה שקובע זו הנחישות ולא הדברים האחרים. אז חברים, כשאתם עושים משהו, תעשו אותו בנחישות יתרה, בהתלהבות, ואתם תראו שאתם תצליחו הרבה יותר באחרים. אני אלעד מסקסס, חפשו ייעוץ עסקי עם שני יהודים בחנות האפליקציות, 1800 טיפים מחכים לכם שם. ביי ביי.